ונשיאה בנטל מתוך למידה והשתנות. מימי דבורה הנביאה ודוד המלך משורר תהילים, דרך לוחמי המחתרות ועד דורנו, לוחמינו נלחמים תמיד על חיים של שירה חזקה ומהדהדת, מלאת חזון ומנחמת. זהו שיר אחרי מלחמה. הוא תמיד מזכיר לי תקווה. ועכשיו תורו של הדור הזה, של לוחמות ולוחמים, דור מופלא, שהוכיח שרוחו לא נופלת מן הדורות הקודמים. הגיע תורו של דור המלחמה, להעז ולחלום על היום שאחריה, לכתוב את השיר